שלום חברים וברוכים הבאים לגיימסקור, כאן אביה ואתם בטח שואלים את עצמכם למה אני פה ולא בן. ובכן, בן כרגע שקוע עמוק בטיטולים ובחוסר שעות שינה, אז הוא הקפיץ אותי למילואים כדי לבדוק במיוחד בשבילכם את Assassin's Creed Shadow. אז השאלה שאנחנו הולכים לבדוק היום היא, האם בעולם שבו כבר קיימים סקירו וגוסט אוף סושימה, אנחנו באמת צריכים עוד משחק סמוראי? ועוד של יוביסופט? לפני שנענה על זה, כרגיל, אל תשכחו לתת לייק, סאב, ויאללה בואו נצלול פנימה. המשחק נפתח ביפן הפאודלית כששני מיסיונרים פורטוגליים מגיעים לחצרו של אודה נובונגה, אחת הדמויות הכי חשובות בהיסטוריה היפנית. נובונגה היה מנהיג שאפתן שניסה לאחד את יפן תחת שליטתו, בתקופה בה הארץ הייתה מחולקת בין שליטים יריבים. המשחק ממשיך במסורת של Assassin's Creed לשלב אירועים ודמויות היסטוריות ותוך נרטיב בדיוני. המיקומים במשחק, טירות, כפרים וערים מבוססים על מקומות אמיתיים ביפן של המאה ה-16, ויוביסופט השקיעה לא מעט מחקר כדי לשחזר את התקופה בצורה אותנטית. זה לא אומר שהכל נאמן למקור ואין פה יצירתיות, המשחק בהחלט לוקח לעצמו חופש אומנותי כשזה נוגע לקשרים בין הדמויות ולדרמה שבעלילה. אבל בסופו של דבר זה מאפשר לחוות תקופה מרתקת דרך העיניים של שתי דמויות שונות לחלוטין. בכל אופן, המיסיונרים הפורטוגלים מגיעים לחצרו של אודה נובונגה ומבקשים רשות להסתובב ברחבי יפן, ונובונגה מציב להם דרישה בתמורה. להשאיר אצלו את העבד שלהם, דיוגו. למה? לא ברור, אבל הוא מזהה בו משהו מיוחד. מכאן מתחיל המסע של יסקה, השם שדיוגו יקבל בהמשך, שנשמע יותר כמו שם של קיבוצניק מרמת הגולן, ולא שם של סמוראי אימתני. אבל בסדר. גם הוא אגב מתועד כדמות אמיתית שהייתה קיימת ושירתה תחת נובונגה. הסיפור עצמו מלא בתפניות ורגעים חזקים לצד דמויות מעניינות, ולא ארחיב יותר מזה כדי לא לעשות ספוילרים. אבל יש בעיה אחת. התחלת המשחק מצריכה המון סבלנות. כיאה למשחקי אסאסינס בשנים האחרונות, ההתחלה מלווה בהמון קאטסינס, המון דיאלוגים והמון רגעים שהתפתתי ללחוץ על סקיפ, כי כל מה שרציתי זה להתחיל לשחק. לקח קצת זמן עד שהגיע קליק כזה שחיבר אותי למשחק, וספוילר, הוא לא הגיע בעקבות הסיפור אלא בגלל המשחקיות. בואו נדבר על הדמויות. הפעם יוביסופט הלכה על שני גיבורים עם סגנון משחק שונה לחלוטין. קודם כל יש לנו את נאווה, שינובי משבט איגן שהיו מוכרים בתורת הלחימה של השינובי. היא זריזה, חכמה ומתמחה בהתנגשויות. אם אתם אוהבים לטפס על גגות, להיעלם בצללים ולחסל אויבים מבלי שיבינו מאיפה זה בא, היא הבחירה שלכם. היא מגיעה עם נשקים כמו קטנה, קוסריגמה וטנטו, לצד כלים כמו קונאי, שוריקנס, רימוני עשן ופעמון למשיכת אויבים למערב. וכמובן הלאו הסמוי אותו היא מקבלת מבלי להבין באמת את המשמעות שלו. יש לה גם איגל-איי שמאפשר לה לזהות אויבים ולתכנן מתקפות כמו מתנקשת אמיתית. מאוד מתאימה למי שאוהב את הסגנון הקלאסי של משחקי Assassin's Creed. בצד השני יש לנו את יסקה, הסמוראי השחור. יסקה לא מתגנב ולא מסתתר, הוא נכנס דוך בדלת הראשית גם אם היא נעולה וגורם לכל מי שנמצא בדרכו להצטער על זה שהוא נולד. הוא חמוש בקטנה ארוכה, קנאבו, נגינתה, רובה וקשת. והוא מפצה על חוסר הזריזות שלו בכך שהוא פשוט משמיד את כל מי שעומד מולו. יותר מתאים למי שאוהב את הסגנון המודרני של ולהלה ואודיסי. הבחירה עם מי לשחק היא שלכם, אם כי את המשחק תתחילו עם נאווה ובהמשך תפתחו את האופציה לשחק גם עם יסקה. אז לאלה שישחקו בו, רוצו על הקווסט הראשי בהתחלה כדי להגיע אליו בהקדם. אחד המרכיבים הייחודיים במשחק הוא מערכת הסקאוטינג, שנותנת לשחקן יותר חופש בחקירה בהתאם לסגנון המשחק שלו. בדומה למשחקים קודמים, המשחק מציע שני מצבי ניווט, Exploration Mode ו-Guided Mode, כאשר לכל אחד מהם שימוש שונה בסקאוטינג. במצב Guided Mode, המשחק יסמן לכם ישירות את היעד הבא שלכם ותוכלו להתקדם בקו ישר בלי הרבה חיפושים. הסקאוטים משמשים כאן בעיקר לגנבת משאבים מבסיסי אויב, וניתן לשלוח אותם כדי לאתר משלוחי אספקה ולדאוג שהם יגיעו ישירות להיידאוט שלכם. במצב Exploration Mode הדברים עובדים קצת אחרת. המשחק לא יסמן לכם נקודות מדויקות, אלא ייתן לכם רמזים כלליים כמו האיש שאתם מחפשים נמצא מזרחית לנמל סאקאי. כאן נכנסים לתמונה הסקאוטים, אותם תוכלו לשלוח כדי לאסוף מודיעין ולחשוף אזורים במפה. אם היעד אכן נמצא באזור שהם סרקו, הם יספקו לכם מיקום מדויק כדי שתדעו לאן להגיע. זה הופך את החקירה לאותנטית יותר. אני התחלתי את המשחק על מצב Exploration, אבל מהר מאוד התייאשתי ועברתי ל-Guided Mode שחסך לי לא מעט זמן. בין אם אתם בוחרים לשחק באופן חופשי ולחקור בעצמכם, או שאתם מעדיפים ניווט ישיר, הסקאוטים מהווים תוספת מעניינת שמוסיפה רובד אסטרטגי למשחק. אם
אם יש משהו שהמשחק הזה עושה נכון, זה העולם הפתוח שלו. יפן מהמאה ה-16 נראית מדהים כאן, עם ערים מושלגים, כפרים קטנים, שדות אורז אינסופיים וטירות ענקיות. וזה לא רק יופי, יש גם מערכת עונות שמשפיעה על המשחקיות. שלג הופך את התנועה לאיטית יותר, אגמים קופאים הופכים למסלולי החלקה, ועונות השנה פותחות משימות חדשות וגם מאפסות את הסקאוטים שבהם השתמשתם. Assassin's Creed Shadow מציג מכניקה חדשה ומעניינת, ה-Knowledge Point, או בעברית, נקודות ידע. בניגוד למשחקים הקודמים, שבהם פתיחת יכולות בעץ הכישורים נעשתה רק דרך צבירת XP, כאן יש צורך גם בנקודות ידע. עץ הכישורים מחולק הפעם לפי סוגי הנשק וסגנון הלחימה, ופתיחת יכולות חדשות מוגבלת על ידי נקודות ידע. זה אומר שגם אם יש לכם מלא XP, זה לא מספיק, כי עץ הכישורים מחולק גם לפי רמות שנפתחות בהתאם לכמות ה-Knowledge Point שיש לכם. אז בעצם תצטרכו לחקור את העולם ולבצע משימות שמעניקות Knowledge Point כדי לפתוח יכולות חזקות באמת. זו דרך חכמה לעודד שחקנים לצאת ולחקור את כל מה שיש לעולם הזה להציע, וזה בגלל שאת הנקודות ידע ניתן להרוויח דרך פעילויות צדדיות ברחבי המפה. נאווה יכולה להשתתף באתגרים של פרקור שדורשים זריזות, ולבצע מדיטציה במשחק זיכרון עם רצף כפתורים. ליאסקה לעומת זאת יש אימוני קאטה, שזה סוג של משחק קצב ללחימה, ואימוני ירי בחץ וקשת תוך כדי רכיבה. העולם מלא בבעלי חיים שלא ניתן לצוד, אבל נאווה יכולה לצייר אותם, מה שיעניק לנו XP. וכמובן, אחד הדברים הכי חשובים במשחקים שיצאו בשנים האחרונות, אפשר ללטף כלבים וחתולים ברחבי ערים וכפרים, ואפילו להביא אותם למחבוא שלכם. בדומה למשחקים רבים, מערכת הקרב של Shadow מבוססת על פרי ותזמון נכון. מתקפות עם פלש לבן ניתנות לפרי, פלש כחול מחייב סדרת פרי מדויקת, ופלש אדום מכה בלתי ניתנת להגנה שמחייב התחמקות. בתחילת המשחק, כששיחקתי עם נאווה, הקרבות היו מאתגרים ודרשו מחשבה. אבל אז הגיע יאסקה, ופתאום המשחק הרגיש כאילו השתמשתי בצ'יטים. בשלב מוקדם במשחק גם מצאתי לו חליפה לג'נדרי, שאחד הבונוסים שלה הוא פרי גם למתקפות אדומות שלא ניתנות להגנה. זה הפך אותו לאפילו יותר OP ממה שחשבתי שהוא היה. אז למי שאהב את Ghost of Tsushima, או אפילו את משחקי Star Wars Jedi האחרונים, ייהנה גם פה. במהלך המשחק היה קשה להחליט עם מי לשחק בין לבין, כי מצד אחד נאווה יותר נוחה, כי היא יותר זריזה ומאפשרת גמישות בתנועה, בגלל היכולות שלה לטפס על גגות ולקפוץ מרחקים גדולים יותר. מצד שני, כשאתה מסתובב עם יאסקה בעולם, אין שום חשש מאמבוש או מקרב רב משתתפים, כי הוא פשוט חיה. אבל יצא שעד כה אני בעיקר עם נאווה, ומדי פעם עובר ליאסקה כשאין לי כוח להתגנב, או כשיש משימה שיהודית רק לא. עכשיו בואו נדבר על ה-Hideout, שזה בעצם מערכת ניהול הבסיס שלכם. יוביסופט השקיע יותר במערכת ניהול הבסיס הפעם, כך שה-Hideout שלכם מרגיש כמו משהו שהוא באמת שלכם, ולא רק נקודת מעבר בין משימות. לאורך המשחק תוכלו לשדרג ולהרחיב את ה-Hideout עם מבנים שונים שיעניקו לכם יתרונות משמעותיים. יש את ה-Forge, שבו תוכלו לשדרג נשקים ושריונות כדי להפוך אותם לקטלניים יותר. יש את הדוג'ו, שמאפשר לכם לאמן בעלי ברית שילחמו לצדכם במשימות השונות. האורווה תאפשר לכם לשפר את הסוס שלכם, ובנוסף יש את המקדש, מבנה שאחראי לשדרוג האפקטים של עמדות תפילה מיוחדות שתוכלו למצוא בעולם. המערכת הזאת דורשת שדרוגים שמצריכים כמות לא קטנה של משאבים, והדרך הכי טובה להשיג אותם היא על ידי גנבת מצרכים מבסיסי אויב. אפשר לסמן מטרות עבור הסקאוטים שלכם שישדדו את הבסיס בזמן שאתם עסוקים במשימות אחרות. זה נשמע כמו מכניקה מגניבה, אבל בפועל היא לא תמיד מרגישה משמעותית מספיק, במיוחד אם אתם ממילא אוספים הרבה לוט תוך כדי המשחק, וגם כי יש מגבלה של סקאוטים שבהם ניתן להשתמש בכל עונה. ומה לגבי ה-Inventory Management? ובכן, אם חשבתם שסוף סוף יוביסופט תיתן לכם דרך לפרק פריטים בכמות גדולה, תחשבו שוב. עדיין תצטרכו לעבור פריט, לפרק ידנית ולהיאבק באינבנטורי שמתמלא מהר מדי. חבל, כי אחרי כל כך הרבה שנים עם המערכת הזאת, הגיע הזמן שהיא תהיה קצת יותר נוחה. אז האם מערכת ניהול המשחק של ה-Hideout הכרחית או חובה? לא. אבל אין שום סיבה בעולם שלא תשתמשו בה. אתם יכולים לבנות את הבסיסים שלכם, לשים את המינימום של המינימום, ולהתעלם מהמקום הזה כאילו לא היה קיים. אז האם Assassin's Creed Shadow הולך לזכות בתואר משחק השנה? כנראה שלא, ואפילו לא בטוח שהוא יהיה מועמד, כי בוא נודה באמת, אנחנו בשנת 2025 ויש משחקים פסיכיים באופק, GTA 6, אבל האם זה אומר שהמשחק לא שווה את הזמן שלכם? ממש לא.
כרגע אני בערך 30 שעות בפנים, ואין ספק שאני אסיים אותו. אלא אם יקרה משהו בלתי צפוי, כמו אם GTA 6 ינחת משום מקום, ואז תוכלו למצוא אותי, או יותר נכון, לא למצוא אותי, מרותק לספה עם אינפוזיה במקום אוכל ודלי לצרכים ליד. אבל ברצינות, Assassin's Creed Shadow הוא חוויית משחק שמרגישה כמו שיפור אמיתי בסדרה. האם הוא מושלם? לא. האם הוא יצירת מופת פורצת דרך? גם לא. אבל זה בסדר, כי אם אתם חובבי סמוראים, קרבות מספקים והיסטוריה שמשלבת דרמה קולנועית, זה משחק שבהחלט שווה לתת לו צ'אנס, בין אם אתם מעריצי הסדרה, או פשוט מחפשים הרפתקה באגדה יפנית. זו הייתה הביקורת שלי ל-Assassin's Creed Shadow. אני בדרך כלל לא אוהב לתת ציונים, אבל בן התעקש שזה הפורמט, אז אם אני חייב למספר אותו איכשהו, הייתי אומר שציון 8 משקף אותו בצורה די טובה והוגנת. זהו חברים, אם נהנתם, שימו לייק וסאב, ואם תרצו שאשוב לעוד ביקורות וסרטונים, תכתבו בתגובות ונבחן את האפשרות בהתאם לגודל הביקוש. ביי!